רגליים, לאט מוסיפות גם רגליים. בהתחלה זה רק להעביר את הרגל אחת מעבר לשנייה, וקצת לקחת את הגוף לכיוון הרגל שמאחורה, ולחזור. עוד פעם. צעד הרגל, צעד הרגיל, ורוטציה, אוקיי? פה זה לפחות נראה אחיד. הצידה, ולחזור. עוד פעם. הרגל אחורה, עקב למטה, וטיפה להסתובב, לקחת גוף. הצידה, למטה, מעולה, והופ, לעלות גם שיווי משקל, ופעם אחרונה, למטה, יופי, קצת ידיים, לא לגמרי נמוך, כן, משתדלות יותר לעבוד מהחלק העליון, מגדילות את הטווח, ממשיכות שוב עם הרגל, כאן, ואנחנו עושות כפיפה בברכיים ולאט לעלות. בינתיים ידיים רק למטה, אוקיי? רק כפיפה כאן ולאט לעלות. אותו דבר למטה, נמוך, ולהוסיף ידיים למעלה, להימתח, אפ למעלה וגבוה אחורה. שוב, נמוך למטה. וידיים עולות, נשימה עמוקה, גם שיווי משקל תוך כדי, ופעם אחרונה, ירידה למטה, יופי, להישאר כאן, משתדלות טיפה יותר לכופף ברכיים, בניות קטנות כאלה, 4 עוד 3, 2, מעולה, ולאט לעלות, הרבה אוויר, נשימה עמוקה, ולהחליף כיוון. אנחנו עם הצד השני, רק שימו לב שיש לנו מספיק מקום, אחורה, קדימה, אוקיי, דורכות, יפה, וממשיכות עם הכתפיים, ירידה למטה, תוך כדי הכפיפה, אנחנו מכופפות גם ברכיים, לכופף, יפה, ולאט לעלות, בהתחלה ידיים בגובה של האגן, ושוב, למטה, ירידה, וכפיפה, התנועה היא אמורה להיות נעימה למפרקים גם לירכיים, גם לברכיים, במיוחד אחרי שעשינו כמה תרגילים רצוף בעמידה עם רגליים ישרות. עוד פעם, למטה ירידה לאט לאט, וכפיפה בברכיים נמוך, למטה ירידה 4 עוד 3, 2, ולחזור למרכז, לאט להתיישר. לקחת ידיים הכי גבוה למעלה וקצת אחורה, יופי, ושוב להוריד ידיים נמוך. כפיפה, יש לנו עוד פעמיים כאלה, 4 עוד 3, 2, לעלות, ידיים למעלה, הרבה אוויר, נשימה, ועוד פעם אחת. למטה, ועכשיו נשאר כאן בניות הקטנות, נשתדל להתכופף עם הברכיים קצת יותר, ו4 עוד 3, עוד 2, עוד 1, יפה, ואחרון, לעלות למעלה, נשימה עמוקה, הופ, כמעט נפלנו, אני נפלתי, ולשחרר, קצת לשחרר, רגליים מצד לצד, הרגש רגליים, עכשיו תקרבו, אנחנו ממשיכות עכשיו עם פנים ירך, ולאט אחר כך נעבור כבר לישיבה. אנחנו כאן עם הפיסוק קצת ברוחב האגן, קצת מעל רוחב האגן, ממשיכות בינתיים רק כהכנה, ירידה עם הידיים, עקבים פנימה בטרפלין כזה, קצת האצבעות החוצה. כשאנחנו עושות כאן ירידה, זווית של הידיים פחות חשובה, אפשר ככה, אפשר ככה, תרגישו את החלק הפנימי של הכף רגל, וגם את התחושה למעלה, כאן עד השולחן, ולאט לעלות. אוקיי, ידיים למעלה, וכאן להוסיף קצת מותן ימין ושמאל. הופ, שיווי משקל, ושוב, ירידה למטה, רגליים ישרות, אנחנו עושות נמוך, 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 נמוך. כפיפה בגב, יופי, ועוד פעם אחת כזאת שהיא יחסית כלילה, אנחנו נוסיף עוד כמה דברים תכף. ידיים למעלה, הרבה אוויר, ושוב, להעביר ידיים מצד, מעולה,
לצד השני, יופי, ושוב ידיים עולות למעלה ונמוך כאן, ועכשיו אנחנו רק נעשה כפיפה ואישור בברך, צד אחד צד שני, ושוב צד הצידה וחזרה, עוד 4, יופי, 3, 2, מעולה, ושוב לעלות. אתגר אחרון נשאר לנו במנח הזה, ידיים קצת, יופי, וצד, קצת כפיפה הצידה, שוב אנחנו ממשיכות למטה, לוקחות את הגוף יותר לצד אחד, לא משנה מאיזה צד תרצו להתחיל, קצת לקרב את הרגל, להרחיק ולהחליף כיוון, עוד פעם, הצמדה, קירוב של העקב פנימה והחוצה ולאט שחרור. אנחנו שומרות על קצות האצבעות החוצה לצדדים, לאלכסונים, קירוף, הרחקה, לאט לחזור, מעולה, ושוב קירוף והרחקה ולמטה, פעם אחרונה לכל צד, הופ, ושחרור. אנחנו כמובן משתדלות לקרב את הרגל הישרה, יפה, לא לכופף בברך, למטה, יפה, ושוב לחזור למעלה, נהדר, הרבה אוויר, ידיים עולות, שוב מצד לצד, ותוך כדי הכפיפות האלה אנחנו פותחות פיסוק יותר רחב וקצות האצבעות יותר החוצה, ימין, הופ, שמאל. עכשיו אנחנו משתדלות להיות על קו אחד, לי יותר קל, יש לי פה פס על המזרון, אבל בערך, כן, עד כמה שאפשר על הפס, ואנחנו עושות ירידה לסומו, לאט למטה ולאט לעלות. הרבה אוויר, פעם ראשונה, שנייה, שלישית, אנחנו עושות וואו, ירידות יותר קלות, אוקיי? לא ממש נמוך, יפה, ואט לעלות. הרבה אוויר, בעלייה זה קשה מבחינת שיווי משקל, אוקיי? פעם למטה, ירידה, יופי, ושוב לעלות למעלה, ידיים עולות, הרבה אוויר, יפה. ועכשיו האחרון, אנחנו כן נעשה ירידה יותר נמוכה, או לפחות נשתדל, אפשר טיפה לסגור את הרגליים פנימה, אוקיי? ואז להתחיל להזיז את האגן מצד לצד, פתיחת מפרק הירך, ימין ושמאל, 4 עוד 3, למטה קצת, ירידה, רגל אחת, רגל השנייה, להעביר את המשקל, ימין ושמאל. בלי ידיים זה ממש קשה, אני יודעת. עוד פעם אחת, לאט לעלות. זה קשה בלי ידיים. אנחנו נעשה את זה עכשיו עם, וזה כבר נעבור למזרון. ירידה שוב למטה, וקודם נעביר ידיים על הרצפה, ואז נתחיל העברת משקל, פיסוק די רחב. אז יש לנו רגל אחת שפונה למעלה, אחת קדימה, ולאט להחליף. אנחנו עושות עברות משקל, צד צד, אבל קודם ממש הרווחנו תרגיל מעולה לפנים ירך, יפה, ושוב לאט, ידיים עוזרות לנו, אם זה קצת תומץ' לברך, אז לא חובה לשחרר לגמרי את הגוף, אפשר לחלק בכל מקרה משקל בין הידיים לרגל, ועוד פעמיים, יופי, ופעם אחרונה, נהדר, ואנחנו לאט עוברות לעמידה על הברכיים. אתן יכולות להוריד את המסך. אנחנו ממשיכות בעמידה על הברכיים. אם קשה לעמוד על הברכיים, אפשר לקפל מזרון או לשים משהו מתחת, כרית, מגבת, משהו. אנחנו מתחילות בינתיים שוב עם פתיחת מפרק הירך, רגל אחת החוצה וקצת ירידה למטה. אנחנו עם היד כרגע על הברך, החוצה לפתוח, דאון ירידה, יפה, לאט לסגור ולהחליף כיוון. בעיקרון אנחנו לא אמורות להרגיש פה את הברך, כי המשקל עובר קדימה, אוקיי? זה רק בתור נקודת אחיזה. 4 עוד 3, עוד 2, יפה,
ולאט לעלות. אנחנו מתקדמות כאן, שוב פותחות את הרגל קצת גדול יותר, יד כאן, ועם היד הזאת אנחנו עושות עברת משקל קדימה וקצת לפתוח אחורה ושוב לקחת את הגוף קדימה. אפשר אפילו להזיז את היד, להניח את הבטן על הירך ולאט לפתוח עוד פעם אחת, להוריד אפשר את היד למטה ולהימתח כאן. 4 ועוד 3 ולאט לפתוח. ועכשיו נשנה את הזווית, אנחנו נעשה עם היד עברה קדימה למטה ואפ לפתוח לתקרה, ממש לפתוח, לשחרר את הגוף ושוב הורדה. עוד פעם יד קדימה אחורה למטה ואז לפתוח. מעולה. ולאט לסגור וליישר את הרגל, פלקס, פוינט, לדרוך. עוד פעם פלקס ולדרוך. עוד פעם אחת. יפה. ולאט אנחנו דרך המרכז חוזרות ומחליפות עוד שני. רגע, נסדר. יופי, ועכשיו כן נעזרות ביד בשנייה, מעבירות משקל קדימה, יד ולאט לפתוח ושוב קצת יותר לקחת את הכתפיים אחורה וגוף קדימה. היד כאן זה לא רק עוד מתיחה, זה גם הכיוון של הגב, כן, הזווית, אנחנו צריכות ליישר את הגב. יפה, לפתוח, ממש לעקוב אחרי היד עם הגב מלמטה עד הצוואר, זה הכיוון וזה גם הזווית. למטה, יופי, ולאט לפתוח עוד פעם אחת. מעולה. למטה, אפשר להזיז את היד השנייה למטה שלא תפריע לנו, ואנחנו כן עכשיו נוריד את היד, נמשיך למטה עם היד קדימה, לפתוח, לסגור למטה, ואז ממש לפתוח את היד החוצה, לתת ליד קצת ליפול אחורה. יפה, ושוב למטה הורדנו, פעם נוספת קדימה, למשוך את הגוף ולפתוח, להוריד למטה ואז לפתוח יד. יפה, מעולה. להוריד, עכשיו אנחנו מעבירות משקל אחורה בפלקס ופוינט, לדרוך ושוב פלקס, משקל קצת אחורה ופוינט, לדרוך. מעולה. עוד פעם אחת. יפה. ואחרון. יפה, ולשחרר. אנחנו נמשיך עם המפרקים פה. רגל אחת נשארת לנו על הרצפה כמו שעשינו קודם, רגל השנייה החוצה כמו שעשינו עכשיו גם. אנחנו עם הידיים קדימה למטה, נשתדל חצי פרופיל שיהיה ברור למטה. עכשיו מתחילות עם הרגל שהיא ממש מושכת אחורה ולמעלה, ידיים חזקות ישרות, כבר מתיחה בצד, אתם אומרות להרגיש, ואז פה אנחנו סוגרות דרך קדימה ולאט פותחות, לוקחות משקל יותר אחורה. יפה, ושוב לסגור, ועכשיו כל הידיים ממש כזה פרס למטה, לפתוח את הרגל, לקחת משקל אחורה. מעולה. לנשום, לנשום, לחזור יותר פנימה
פעם אחרונה. ואז נשלים 3 פעמים גם לצד השני. יופי. ולאט להחליף צד שני. אנחנו נעבור לצד שני. רגל. יורדות עם הידיים למטה קדימה. ידיים חזקות ליישר, ממש כזה בפוש למטה. לסגור בערך. לפתוח. ולמשוך גוף אחורה. ידיים ישרות. יפה. ולאט לעלות. ושוב. לסגור, יותר לכוון את הברך פנימה. ולפתוח. ולקחת משכן אחורה. למתוח. נהדר. ולעלות. לסגור. והאחרון, אנחנו ממש דוחפות משקל אחורה. למטה. יפה. ולאט לשחרר.